שלומכם? אנחנו בפרשת קרח, ספר סמס, תפרש, ממחס. הקטע האחרון ברשא הגמורה לא הקציר בן ישראל. שהביא כך קרח, שהביא כך קרח, בן יצור, בן כעוס, בן לוי. בן יסור לא כתוב, למה? שיאנקר ביקש רחם על עצמוי שליזוך השמוי במחלויקס. ראש אומר במקום שכתוב בקהול המלטייך את כבודי שביקש רחם שליזוך השמוי המחלקויסם ואיכן נזכה שמוי של קורח שמוי על קורח, איפה מוצאים שהתורה כן מתייחסת לקורח שהוא בן של ינקב לשיח סמל הדיכן, בדבר היומם תאי שמדברים מי על הדיכן, כתוב בן אב יוסף בן קורח, בן יצור, בן קורח, בן לוי, בן יסור אבל בקהולם, במחלויקס, שם שלא יהיה כתוב השם שלי תאי שעושה עבודה לידס השם שיהיה כתוב השם שלי, תאי שהוא מחלויקס של של קורח ומוישה שמה מה העניין רחמם על עצמוי אם תשימו לב לא כתוב שביקש רחמם על על קורח הוא ביקש רחמם על עצמוי מה זה רחמם על עצמוי? אך הנקידה של נוטה ים קרבין אולה בשולם נקידה של אמס בתוך בני ישראל על זה ביקש שלא יסקלקל לאילו יש לו שתי מהלכים, יש את המהלך של הספסמס, הוא אומר את המהלך של הספסמס. המהלך של הספסמס זה נקרא שברגע שאדם חז ושום חוטר, זבחינס יסול כאילו מסתלקת ממנו. ואז הפגם שאתה עושה יכול ללכת ליצור, לקרוב, לנייבי, או ליאנק וויני, זה לא יכול להגיע. אנחנו בפרשס קורח, תופעש ממחס דרמס חוברשה מה העניין רחמם על עצמוי אך הנקידה של נוטה ינק הבינו לבשולם נקידה של אמס לתוך בני ישראל אז זה ביקש ינק שלו יסקלקל לאוילם אנחנו נקרא מה שיש למטה כתוב המלך הגוי אלויסי מכל רו יבורך הסנורם וקורא בהם שמי ושם אבו ישראל. כמו שהמלך גאל אותי שלא יגיע שום רע אליי, אז אני מבקש, גם לא רק אצל לי לא יגיע שום רע, רק עם אחד הילדים של הנכדים שלי, או את יועץ החלוץ היסוע, שזה לא יגיע אליי. ונקרא המלך הגוי אויסי מקורו, יבורך הסנורים, וקורא בהם שמי ושם אבו ישראל. מה גאיל להו יצורך ינק הביני? אנחנו מצטטים פה למטה באורס על הנקידה שנישה בני ישראל מאורס וזאת מוגן עבורם, מה זה מוגן עבורם? יש נקידה ממנה בכל איש ישראל שהקדוש ברוך הוא מייגן עליהם וכן בכל אורס לא רק ינק, גם לא רק עבורם, כל אורס ואויסי היא אויס, המלך הגויל אויסי, אויסי זה נקרא אויס היא קודש שנישו ממנה לזרוי זה צריך שמיר מכל רע, צריכים לשמור שזה לא להגיע שום רע הוא כך מביא אורחיים הקודש שסוי ושיש לו חיילק לא ילמבו ינק וויני רוצה שכל ויסול יש להם חיילק לא ילמבו מאיזה חלק יש לו את החיילק, החלק הזה בא מיאנקב, שתפילוס אשר יאנקב, שיאנקב יתפלל שלא יגיע כוח אחת עד עיקר שואל שביאנקב ומאלה לא ינותק חבל הכסף מיקורה ויש תקווה להכריס, אומר החיים הקדושים מכל יהודי יש טובה נקודה פנימית, קוראים לזה שזה אף פעם לא נפגם
ומילא ינקי ויני התפלל שביקש רחמו על עצמו, זאת אומרת שהפגם של קורח הגיע ליצור, הגיע לקרוס, הגיע ללייבי, אבל ינקי ויני זה לא הגיע, זה התפילה שיינקי ויני התפלל שהקלקול לא יגיע, וזה עובד שתי הדרכים, א' שזה לא יגיע על עצמו, אבל אוטומטית זה גם עוזר לך, עוד מעט נראה. חן עומי חזל, לא רק שזה עזר ליאנקי ויני, זה גם עוזר לך, אף פי שחוטו יסול היא, אפילו שאדם חוטא, תתו נויכי מוגלוך, אני קורא למטה, שיש נקידה בכל לב איש יסרו, שהשמס ברוך מוגן, הקדוש ברוך הוא שומע על זה, שלא יויבד אויסו, מזה, מה זה היא? מה זה הנקידה? אף פי שחוטו יסול היא, ואפילו שאדם חטא בלה פטראית, וזה אני מבוך על השם מזבוך, מוגן עברון, ולזה אנחנו אומרים, קדוש ברוך הוא שם מגן של האובס, ששם לא מגיע שום פגם. בכל יסרו האל, יש להם חיילק לא אלה מבוך, שמעה לקודם הולכיים הקודש. והיינו, עכשיו הוא למד את זה בצורה אחת. היינו, שאם עוד חוית מסתליק ממנו, אויסה נקודה. ולא יהיה, אבל לא יהיה לחטוי בזה. אצלי מצטט עוד מקומות שהספרסמס מביא את זה. כי אין החטא נוגע לבחינס ינקי ויסרו. כמו שביקש ינקי וויני, וכול מלטייך את כאוידי, וזה הכוח של ינקי ויסרו שיש בכלול יסרו, לא נפגע מאוילם. אוכן, איך זה עובד? החויטה נסתליק ממנו, מקוידם, האור הקדישה שיש בו מכלל ינקי ויסור, זאת אומרת, כמו אינו דמחוית נכבו איך שטיס, מתי שהאיך שטיס הזה יוצא, זה האיך של אמס יוצא ממנו. ובמילא לא מגיע שם את המגע של ינקי, וגם בית ברגע שהוא חוזר, אז הבחינה של ינקי חוזרת עליו. כשנחשו להם בחטא, מסתליק מקודם חלק הנשומה שבהם, ונמצא בעוד כוח הנשומש בהם, אין בהם רואי שמחת. אומרים את זה אותו דבר אצל פינחס. פינחס בעלוז, נהר נקון, הישבס חמוסי. וצריך הוא נהיה כהן, לכל את חמתה מגמרס. זאת אומרת שהקודש ברוך הוא עשה שהנשומש היהודי שלו יצא החוצה. זה מבסוליס, ומילא אתם שתום מגרון. חן הוי, לא הוי, שואל את הכלולה בהם. למילא זה נקל להי בטוב ביאנקף. לאומה בישראל, איי, למה להיבטום ביאנקי? אבל השם אלקוב אימוי. זאת אומרת, מתי שאדם חוזר בתשובה, אוטומטי, סליחה, להיבטום ביאנקי, הנקודה של יאנקי, שם לא מגיע נקידה של חטא. אחר כך מביא עוד מקום, ואומר חלק הלקה שאודם חויטה, נסתליק קודם שלא יפגם בו. ואודם חויטה ושיחס לו, לא יפו גם חז ושום, בנקודה של ינקף. כי בחייליק נשמס חיים, אין פויגם לאוילם, שהיא מסתלקס קודם אחרת. לומד פה הספסמס, פשעתי שזה מסתלק. אני אסתכל פה באיסמו חיסור בפרשס בולה, ששם כתוב לו, היא בטובם ביינקף ולא יבו יסור. זאת אומרת פה פשט קצת יותר עמוק. ביקש ינק, ביקש שבשעה שחט לא ייגע החט ועציס פנימס לבובו. זאת אומרת, לפי האיס מרסור, זה לא שזה נסתליק, זה נשאר בתוכו, אבל החט לא יכול לבוא, לא יכול לבוא את המקום הזה. לא ייגע החט בעצמיס פנימס לבובו. כל אחד יש לו את הנקידה הפנימית, כמו שבלטני אומר, שברגע שאומרים לו לבוא עבוד איזור, הנקודה הזאת מתעוררת, ואז הוא מוכן למסור את נפשו. איפה הנקידה הפנימית, מתי שאומרים לו לדבר לשנהור, למחלוי כסכס, כל דברים האלה. שם הוא חושב שזה לשם שמיים, ומדע בזה, אבל איזה שאלה, זה פריפושי. זאת אומרת, אז הוא חושב שזה מותר, לא רק שזה מותר, זה מצווה. אז מילא הוא חושב שזה מותר, אז מילא הנקידה הפנימית הזאת, אתה דצ'פס נש. יש לך פגם, הפגם הזה מגיע רק לשם, אבל שם זה לא פוגע. מה שאין כשמורים בן אדם שהתנתק מיין, כי
זאת אומרת, והוא צריך להסכים לזה, זה, אז הוא אומר ברור שזה ניתוק של ינקו, זה לא. כל זמן שנדמה לו שהוא עוד יהודי עם זה ולא קרה שום דבר, שם זה עבוד של אדם עצמו. אבל ברגע שמתעורר הנקיד הפנימי של בן אדם, היינו בחלק ינקו שבקרב לבורם. ינקו ויני, ביקש שלא יגיע החטא של ישראל בחלק ינקו עם ישראל. הקדוש ברוך הוא הקשיב לכל תפילוסוי, אף ישחותו ישראל היא, שחלק ינקו בקרבו לא יחותו. ומילא מה אנחנו מרוויחים, אומר ישמח סור, אני קורא את זה בפרשת זבולו, יחל ליסקס כל אחד מישראל בכל מדרגה שהיא עומד. יהיה איך שיהיה, יחל ליסקס לצ'יבה. הנקודה הזאת שקוראים לזה צ'יבה, זה נקודה שאף פעם לא נפגם. זה נקב להיבט אובן ביאנקיב, ולהירוע אומל בישראל. היות שלאמר, כי בחלק ינקו אין שם שם שמץ איפסיל. זאת אומרת, הוא אומר פה לשון, כאשר איש, אומר פה, כתוב פה, כאשר איש ישראל גונח וצועק מצורס ליבוי, מקירס ליבוי, אל השם בזו שירחנו להציר מרשת היצור, ולא יצא להפיל לו לבי שחס, זאת אילום ליאס כי פועל אודם ישיר ממעבוינס, ובא הקדוש ברוך יתחשבן איתו, אבל אין המניח, אבל הקדוש ברוך יצויפי מבט בחדרי הלב, כאשר מבט לפנימיס לב איש ישראלי מיד נחשב לו כאילו הוא סיצ'יבה בפועל. כי הכל חפצם ליר, בסופו של דבר, כל לפני השם הרועצני, אדם מתורא לו הנקיד הפנימיס, כי הפנימיס הלב מתורא. אבל מה שאין כאן עם ישראלום, אצלהם הפנימיס לבובום זה שחור. הפנימיס לבובום לא ישתנה אף פעם הפנימיס לבובום אצל הגויים. ממילא אין המוי את שיבה לאם ישראלום, אצל גויים לא זה את שיבה, כי שיבה שיהיו של הפנימיס לבובום. רק יהודי שפנימיס לבובוי וחלק ינקו אשר בקרבוי הינוקי מכל שיג ופגם כאשר הויל זויס ינקו והנה בתפילוסי באומן בסויד על טוב הנפשי. יש שתי מהלכים, אבל בעצם שני מהלכים מגיעים לאותו מקום שתמיד הבחינה של ינקו מתורד ברגע שאתה רוצה לחזור בתשיבה הבחינה של ינקו מתורד. אנחנו בספסמס פרשס קורך טוב ראש ממחס, לכן אומרי חזל, אפי שחוטו ישראל היא. למה? ישראל זה הנקיד הפנימיס, יש להם חיילק לאילם הבור, ומילא תמיד זה אף פעם לא נעלם, רק מתי שאדם חוטא, אומר הספסמס, זה מסתלק כלפי מעלה, ברגע שהוא עושה את שיבה זה חוזר בחזרה. זה לא חייב להיות לסתיר, אבל הישראל מדגיש את זה יותר, שהישראל עוד מאיר עליו, שברגע שהוא עושה את שיבה, יכול לחזור, הכל חוזר בחזרה. שודם אודם חויטה. מסתלק ממנו אויס הנקידה, אבל לא יכל לחטא בזה. הנקידה פנימית של ינקב לא מקבל שום פגם. למה זה? אתה לא יודע כזך. חינס, ינקב, הסתית אמס לינקב. אנשים חושבים מה זה אמס, הוא אומר, אנשים חושבים שאמס זה הפוך משקר. זה שאתה לא אומר שקר, או שאתה אומר אמס זה לא נקרא שאתה איש אמיתי. איך הוא שומע, אדם אומר שאיש אמיתי הוא שקרן. אם הוא מכיר שהוא שקר, אז זה אמת. מה הפירוש? כי אמת זה רק השם הלקחם אמס. למה? אמס, הוא אומר, זה דבר שצריך להיות כל הזמן אמס, היה אמס, וזה אמס, ויהיה אמס. אדם לא יכול לקחת על עצמו כזה דבר, רק השם לקח עם אמס. אז הוא אומר, פרש עמי, אז מה זה אמס? אמס היא דובש המסקיים לועד, צריך להיות דבר שאף פעם לא מפשל, אף פעם לא משקר. אז הוא שומע, וכל נשימה אתה גונב, אתה אומר שזה שלך, ושתשאין השקר. כי המים, המחז ומימיהם פעם אחס, ניקו כוזב, הפך לאמס. נביא יש, אנחנו אלה שולחים את האל, יש נחל כזה, נחל כסיב. זאת אומרת, יש הרבה נחלים פה בארץ, שזה רק מתי שיש גשם, יש מים, אבל מתי שאין גשם, אין מים, אבל יש נחלים שכל הזמן מפפה שם המים.
למה? כי זה נמצא ליד המקור של מקור המים, אז במילא זה נקרא, זה נקרא מועצה מים, והיא המקור של חזבי מימוב, כי אפילו בעיס היובש היא נובע. ראיתי פה שברוש אומר על הפוסיק, סליחה, הוא שומע פה על הפוסיק. דוד המלך אומר, עד מוסי יהב יריק, יבקשי כוזוב סלו. מה זה כוזוב? זאת אומרת, אדם צריך להבין, אם אתה לא מבין שהמידס אלו שמתוארים לך בא מהמקור, אז מילא אתה כמו נחל כזיב. זאת אומרת, אתה ניתקת את המקור של המידה, את המידה מהמקור של המידה, אז מילא דוסייס כוזוב. כוזוב זה נקרא ברגע שאתה מנתק משהו מהמקור. זאת אומרת, אם אתה חי שזה מציאות, שהשני מציק לך ואתה לא מוכן לחיות, שזה ריבון של העולם, זה נקרא את מוסי תהב ונריק. אתה כל הזמן מחפשים את החלק הריק של זה, ואתה עושים מהשפע של הקודש ברוך היא, אתה מנתק את זה כביוך מהקודש ברוך היא. את מוסי יהב יריק, יבקשי כוזוב סלו. כל הזמן אתם לא מייחסים את זה לריבון של העולם. כשאדם מייחס לריבון של העולם, נכון שזה כואב וזה לא נעים וכן הלאה, אבל שם זה המקור החיים. בכל אופן פרש המיזל אומר שמה זה כזיב? דבר צריך להיות דבר שכל הזמן אמס, זה דבר שאף פעם לא מפסיק, רק הקודש ברוך הוא יכול. גם ינקב איני זכה לזה שהבחינה של ינקב אף פעם לא מפסיק, זה דבר שנשאר לנצח. לכן, עכשיו אנחנו מבינים מעמד נורא שבהתחלה שגיין קוויני פעל רק בקהול המלטי אחד קווידי, רק מתי שהם מתאספים אז על תי אחד קווידי. אבל הגתמור לביוס מוכן שבמרק וזה יצא, אנחנו בפרש לסקוי רכתוף ראש מהמחס. ולכן בסייק זה להדיחן כסיב בן יסול. לא שתי תשיות בן יסול. למה? כי החלק של ינקב רק הוא לא רוצה שזה יפריע, שזה יגיע ביקש רחם על עצמו. זאת אומרת, זה גם על עצמו וגם עליך. מה פה של עצמו שהפגם לא יגיע עד אליך? ומילא זה עד אליו, עד לינקב. ומילא הוא יכול לשמוע את זה מתי שאתה מתואר, אתה יכול לעשות שיב. מילא בסייחס על הדיחן? ברגע שקים תעניינו כלום פן קויח נגיד דיכנה, דוש תצ'וי קויח מן יסוע, שחלק זה מצטרף לטויבה ולא חלק פן ינקי, וזה מצטרף לטויבה. ברור נשתוד החלק פן ינקי לא מצטרף שם. אז הוא כתורית נכלה את הראשון נסיתן, לכן נקרא תוירה אמס. התוירה נקרא אמס. למה? שבכל מוקוים ובכל זמן וקיים הקלים מן התוירה. כמו כן, ינקב כל מה שעושו הוא ידובה קיים לא ידם. זה כאן ינקב איני לא ימס. ואי כפש אמס. אמס אין רצוי איני לא ימה הפך מן השקר. אלא היינו שכוסף וכמו יצא מים אשר לא יחזבים מימוב. היינו פופח נהורי סמחזם, וזה הפך נהור סמחזם. נהור סמחזם נפסיק לפרומן. מילא נהור סמחזם זה פוסל לקידיש מייחטס, ומילא המביל מבח מייחטס דף זיים פן הפלץ, וזה לא יחז ממנו. ויתר. וזה שביק שדוסת יען כבי נגיבט, וזה שביק שדוסת יען כבי נגיבט, שלא יזוך לשמוי, על המחלויקס, כי כוכר של ינקב אינה מסגלה במחלויקס. דוד יסדו המחלויקס, אז ינקב איניש דוד נדו, כרק הם דביקים באחדס, אז ביסטום בכוכר של ינקב, וסנו פן אחדס, אז איזה המנש בלבקים הכוכס על הטבע, וסנו ומלא פצח באחדס, אינם צווית, נוסבין לגן צעין,
was Keuch hat gewollt zu nehmen dem Achdes, und nicht mehr von dem, die zu nehmen dem ganzen Achdes, und fahre, das ist die größte Musik, die gesagt, wenn es kommt da rein, auf viele Rettel, Shem Shemaim, wenn er meint es mit Emes, aber Thomas, er geht zu brechen dem Achdes, ist nicht klar heranzugehen, weil der Hefse, der Asach, größer, Asach, größer, wie der Ewig von dem. Hat er Psyz legen, wie Oslo? וכן בשבס קודש סיב, וחלטיך ונחלס ינקי ווס אפה שבס אנדש מן הגנצה לא לא ינקי, דך הנקידה הפנימיס עד מלך הגנצה צהר לחיות את הנקידה הפנימיס אדם לא נמצא שם כל הזמן למה? כי הוא רק הקודש בורך אלוקיך ממס אך תדע לך, שבס עוזר לך שתוכל להיות נחלס ינקי כי ברגע שאדם בשבס מתחבל מה זה שבס? שבס זה שמודה קיצ'ה בריחי מה זה שבס? שבס לאווי יוי מדגיף יוי מדנשמוס שבס זה אמור לציור לשקר דוד שם אתה יכול להגיע לנקודה שהיאנקב של יאנקב הוא אמס אבל די הצלחה זה מספיק שיור לשקר אבל לא כתוב שאתה נהיה אמס ביאנקב אותו דבר זויכם בשבס קודש זה מזויכם לאורס של אמס שנחלס ינקר, דו סיפשט שנחלס ינקר, שתהיית לך פנמבר מים חיים, שהקימן שבס הזה גבקסן את הקופ. מה פשוט גבקסן את הקופ? זאת אומרת, אם אנחנו חושבים את הקופ פן יצר, לקופ פן כהוס, לקופ פן לוי, זה קים שבס, וקס מנוח הקופ, דו קופ פן ינקר, דו סיפשט, ואמרו שעשו זה אמס, היו יהודים בצפת שאמרו, שראו מתישהו יצא למקווה, יצא ישר מהבית, מתישהו חזר מהמקווה, היה צריך להתכופף בדלת להיכנס לשם. שגם שיש לכל איש ישראל חיליק מזה, נכון שכל איש ישראל יש חיליק להיבטוב ביאנקב, יאנקב חבר נחלוסוי, אבל בשבס היא מסגלה עם קרצצת בהלצלוס. אבל זה קים, בשבס אמס מסגר למה, ולא יסים קים עם מוזן לאויבד השם, כמו שכוסה ואכלתיך הוא נחלס ינקב שבס, גיבר די הריין, הבחינה פן הנקיד ופן אמס, וסגן צירוח הוסטדוס. אם אנחנו נהיה בקשר מאת שם, לומדים היום באחד וחצי, אני לא זוכר איך הוא.